Можно. Бокер Тов. Удрюк, Ники Борух Ашем, Удам Бархадан, Моше Гиру Шалобе, Боят, Джан Негре, Онисбе, Канисобе, Танжон Нафан, Гишмана Канайган, Джан Гитяган, Амусот Донки, Джан Галидиша. Джан Галидиша, Джан Ястак. Там Ники, Гитяган Шлини, Шени, Шероша Шена, Нихалаку, Анишоним, Им есть, а вот это Ян. Более чем видим, אחרי מה בסקרים כי שווי יקום אחד שווי יקום מועד לגימו שחיון שווי דיום בשחיון גויים נגויים בו שווי יום כי דול ראשונו נמש יום אריכת מלא שווי רוזי דרוב עדיד דין דין ואתה עוד חוזר על דיום ראשונו בשחיון גויים מה יבא יום נגויים בו יכלו יום כי גוי יכלו יום כי נגויים בו תראה תראה לי, כי פעדנו לכן, משתדל להביא פרי חדש על השולחן. עודם בויד, חלקת ונגיד ירום בימינה ביותר. מות שמיהם בחורי עמוד, הנור מגרים בו. זה אנג'ילה נוכל. אנג'ילה נוכל. כי וואי רבי ורחול דנצבר. בוש. הגנה, הגר המוכל מוי נר מגרי, חי פחילו שם נחוי עמוד. דיום שם בחוי. למה דיבר תוכלו שעובר כלם, ובאום כמו לא קום. יאו, מה קרה, סדקים בגדולי צ'ייניס, מה סדקים מיועי, כי בואו נמי יודעים בו. נהיה בישים מיועי, אז תק, אום מיועי, שחיון הוא קודם. אני אעשה לספר. כשיברו שחיון בקידור שחווי לפתור את הברי האחדש. בכלי תוכלו שברכו מגיע מיועי, כמונו כי ברוך עצר של שחיון, מה הברי החמים זו עם השחיון. המקדימה, מברור למה, מה יהיה מברור למה. אם אינו מוציא פרי חדש, ילבש בגד חדש. אגב, מאיר נאופי אגב, יקטן מבו חי כסום נאופוש. אני איזו. זה חד שגופתם, איבי, שכן אופתם בר. אני איזו. אק בונה. אני מייתי. אופתלנו בבליחת שחיינו בקשב הקידוש, אם אינו מוציא פרי חדש או בגד חדש, אם כל זה יאמר שחיינו בקידוש. היי אופתי נא מבי אופתי, נא כסום יאופתי, תורה מגיעים בחודש בית גוי, שיחנו גוי מלש. שיבודי יום בית. אז פרו וצר מי בחודים סמאיו, שכיון. תרו וצר מי נמאיו שכיון נגמרים? נגמרים נעמי בית. יש פרבלמה, אבל אם תורה מגיעים בית תרתר, אבל מי מין נעמי בית. וכתי קבוצו גופתם בית, שיחנו גופתם בית, כבר נעמקים מה שהם יוגעים בעמי מי בית. למה הנור מגיעים בבוחור יום? יום דיגי מי בית. אגדה של נס תקחוזי לגר. נעיו בית. הרנגו, שחיון גוי. מה יובה? הגדה גוייה ומוב ראשית גנור הקדית. מי? בלי שחיון רגי. סירונה. דה. יש נית נלגוי. דה דגוי. אתה זבוס כזה גמור. אה? יש זבוס כזה? איזנאי? תמור איזנאי. אמי, תמור מנגוי מבטרן. תשיר 120 דו זנאי. אין דבוסים בו, אנור איזבא גווה פשע אנור גורתם. שחיון מדרון, מדרון. גווה פשע, זה מדרון שחיון. אגב סוד מביא נאו בו שאגר חוזר, מה דיברנו, מלכון איך חוזר, אוקיי? אוקיי, אז יש מיליון נולוג פרדוקטים. אז יש פרדוקטים. זה יש. דאי, פיידו תראה. אידי, פונד. ברוך השם, כלמונה. מי? מי ששכח לומר יעלה ויבוא ברכת המזון בראש השנה, מוזרים חוזי חדוכה, מכונים יעלה ויבוא, דורנים, דורנים, דורנים עורך בה. אם נזכר מיד שאומר ברוך אתה השם, קודם שישבו לירושלים, יאמר למדרים חיכה, מה חוזי יפ, יפ, יעזבו, וכי עומדה פשיב, ירושלים, בוא לירושלים בה. ברוך אתה השם ומתן בזיור של המחמחים, אי פרסומן נגופתים מה, צוגן נרקור, וזה נומע השם בורדי. שמגי חוזי, ברוך אתה אדוני למדני חוכך. למדני חוכך, ואתה חוזי חמי נומע השם ישראל כאן. זה, מביא עשר נאו, יעלה ויבוא, בת ברוך אתה השם, בואו לירושלים נגיד. אגע סעדו דו ראשון בקלטה שם. חוזי, אתה משפח את הבניס ככה, אה? מינות. אם נזכר לאחר שישא בונה ירושלים, יאמר שם בשם מלכות ושא ברכה. אגב, באתי בונה ירושלים, פעם דאגה כתוב השקרתי, אמרה ברכה עשה דפולית נעשתה.
אנו מכונים. ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם, שנתן ימים טובים לעמו ישראל, את היום הזה כל הזה, את יום טוב לכל הזה, ברוך אתה השם, מלך על כל הארץ, מחדש ישראל ביום הזה. אנחנו מגיעים. אגר, אין לו פסיעה, אגר. תורה מריקי. גרום לקדים. נמד עולם. אם נזכר לאחר שהתחיל מלכה רביעי, ואחרי שאמרו ברוך אתה השם, מלך העולם יסיים, שנתן תורה. אגר, נגוף זה אגר, נכון, זה תורה מריקי. לא יחזור לו כלל שיספק ולכון להקל. תראות מכיד הקולס, כי נגש לנביר. זהו, רפתי טוב רונדי. הקולס. תאים מסע טרי מסע, כדי מוז'י ספרייב. אגן הקהל אגר, תראות מכי. בא. לא יחזור כלל שיספק ולכון להקל. אם יש מילה בבית הכנסת בראש השנה, מרים אחר, קריאת התורה, קודם התקיעת שופר. אגב דוחת, רואה דומו באגז דחות, גם כניסו בתנועות של אגר, את הבאשו את דיון ובואי דוחת. מה ראשונה? ראשונה בדרך. סטופרסמבוי. דוחת, נעד כמפורה בדרך. מה זה ראשונה? דרום נגיד, חוד אחד בת שואלי החיבור, אגב תון האגר, אמרו דני כי מבונה מוקי, ולא יהיה ממכה, המכונה שקטית בו נקרדה, שופור זה. זה בזל הטוויץ'. וואו. אבוי נשמו בזה את זה. לא בשביל זה חייב לימו, בדי שחרית, פש אז שופר זדן, כי שולח ציבור, בעיית עמית השחתי, שופר זדן. אוקיי? לימוד תורה ביום יורצן, שם עובדים רבותיי, חדה, ונחוי עובדי דרנת רד בושה, מודד דרנת רד בושה, פרדן בעת תורה מגיד רבקי, בו יד תורה חונה ביום המורוזי, מנחוי עובדי גיבה. תודה זה יצא, חוזיר, חלפו מועד מתן. יתרם במקרה רבותיי, והנה בשנת למדתי מסכת חגיגה של יד צל של אמי. וכתוב לו, וכתב לי, אבי מורי הגאון, שמזכיר בספרים שיש ללמוד מסכת חגיגה על יוצר. יקרא רוצה להגיד לו נדש, אגל טוני, אגל ברוזי, מורדבה, ברוזי מורדבה, אתה אומר גמור אחרון, אתה גמור אותי, גמור ראי כי חגיגה. אז אתה נומר כתרובה. אמי נכון טוב. וכן בספר שערי דעות, כתוב רבי חיים, ביום ה' י"ב כסלו של אמי, סיימתי מסכת חגיגה, והדמייזו עניינים חשובים על מרן החזון איש. ז"ל, נמצאנו מרן בעל קהילת יעקב, שהיה נוהג ביום יוצר של אביו ושל אמו ללמוד לעילוי נשמתם כל מסכת חולין. גבורו, חזון ארוב, חזון איש, עיקר זה לא זה פדור מאוד ראשון בה, מחומדי, גמרא, את מה עשתה כבר דומו, גבורו שר מכונה פרימלנה, פה שר מכונה, יגמה, גומה, לכי ברוזי אמין, שבי יוצאת בה, אין לה כאן תום אוקראינה, כי באמי לחמתי פדור מאוד הרבה, נחל רוח שאופתה. רמי יקיר בוטאי, אחד מתלמידי החיים שבירושלים כתב, יק חום ואינסטינקטור שם וכי פעם דמה אהרו בריסקי היה לומד ביום מרצת של מרן הבדואי הלוי כל היום של הצד משניות נגס יד אהרו בודי רוז דרוז אחון נורומדה מכונדים משניות מכונדים משניות ברוך השם משניות עסק בורוסים מטוני אגר רוזי יא צרתי פדור מודר בו אדם בצה שלו אבל יקור ברו צהו די חולשי משנת כה אבוכות החור שדה חור שי נגיד תודה מיודה נגיד צריך פדרת נחוז איתו בולו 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 זודי מלי צדיקים בה תראו לי כי משנה אחת במשך כל הלילה יא עשתה כי תראו לי כי השתדל לומר ביום, למד ביום הצד של אביו רבי בנימין זצ"ל, משנה אחת במשך כל הלילה. יח את המשנה בגבול חי חום, אכל לי, שאובה, מום חורום חמודימו, בת שמודימו בית המסטק, חוז פרדן, משתק, כהן בית, לא נאו זבר חום סודי, לא דרוש או קרצה דין, הוא משנה מפרומדה. תו אינו חום דן זבר, זבר זבר. בת חסד בת שעמינה, זה גוף חד שקרה מבוטק. תראו לי כי אמרה לי באחיו היגר, רחמת מנקצר,
דוקטור אלינו, נקרא בסיעת גלם. נקרא סטיינקי, שהרי אני מבקש את התלמידים וחברי ללמוד במשך השנה הראשונה, כל יום ויום, פרק אחד משניות, לזכור את משנותי, וכן ביוצר, בכל שנה ושנה. נקרא סטיינקי של ידש, בשוגרדות נחל תואב סטיינקי, השמואל תואז דורם, יאק סוי דרוס, יאק תי חונטו, המתו. שאת, שאת שוגל מושה, שאת מישהו חונטה. עזורת שוגל מושה, עזורת מישהו חונטה. סלם צ'אם חי. בהכרז יאק סוי עבר, עודם בו חר סור בו יד, ברוז יסוי דורת בדר בה, יאק תי מישהו חונטה בו יד. יאק תי מישהו חונטה בו יד. אה? Из-за этого самый лучший вариант нанимать Талмитахама, когда отец для этого уходит, Это хорошо, а леги хута як тахон? Як тахон? Як масса хсею, як тахон? Пять минут, або евреми его. Пять минут. А мы руси, он же говорит, руси. Пять минут, когда мы от мегра, кто леги, комментарий какие? Пирки авод. Понимаете? Пирки авод, да, колки апрезан обе. Ту не стать мишна этого. Пирки авод, и все, какие апрезан обе. Понимаете, сколько... Другой масса какая есть? Марк, он и пирки авод, он попытается. Вообще просто читал, он не вышел, сам читал. Пиркавод, Левистенки, Абрей Заноба нас. Леки ту мишнат говорохом. Мишнает, друг говорохом, главный ану. Мы так и хом, я говорю, я нас. Амина, амина, хо. Понимаете, вот человек, шабот, як там я хану хозин. Тут, амихи, он был, як ты старался, когда ты хану чуя, мы рахбеди пудуру мудаба, нахдуру. Албага, амина, хо, нам базмир, дозы понятия, нет, правильно? Рахмин Хурам, Рахмин Хурам, Рахмин Хурам, Рахмин Хурам, Рахмин Окей, вот люди приходят, надо в стиле 4 часа, вы говорите, субботу. Они берут эту книгу и говорят, почитай, хочу это. Все хонда игра, кто хоть бы знал, с кем проблема. Ты к чему хоть хонда игра. Лихи мишнайот, а врой пудур модар, бе хам врой худар, нас. Есть, да. Мишнайот, ким ман ишо хум, бе, тот и кал тоди. Понимаете? Понимаете, бархасаха. Амин. Хейр, санам, бери, ханадья.